אז... ברוכה מן הבלוג! תגידו לה היא לא תרחיק. היידה ולוג איתמר! על איתמר ואו! טוב. אתה תביא לי קצת, בחיים לא החזקתי. לאן אני מסתכל? לכאן. למרכז לפה. מה כבר חברים? אנחנו עכשיו מחכים זה זז לבד? לא. אנחנו מחכים עכשיו וזה המיקרופון? כן. מחכים עכשיו לאור ומור שיגיעו. אני אור. למור נתן. מור ונתן, כן. הם יביאו לנו בעצם. אל תיגע, הם הולכים בעצם להביא לנו את כל הבירות, את כל קוקלי פרייזס, כן, זה ולוג נהיגה חברים, זהו ולוג הנהיגה, מספר 1 בארץ. מתאם את עצמו עובר אל החור. תעקבו אחריי לעוד ולוגים של נהיגה, אולי יום אחד אנחנו... הנה, והם עכשיו פה, אנחנו באים לאסוף אותם. אוספים אותם ממש עכשיו ברגע זה. יאללה, תעלו. כמו שאתם... ניתן לראות, הנה המון, הנה נתן. הם חזרו עם הבירות, ועכשיו מפה אנחנו הולכים למערת קשת. שם יהיה לנו תצפית מהממת ושקיעה עם הבירות. עם הזה, עם הפה, עם השם, עם הזה. איתמר ישאיר אותנו בחיים, אמן, אמן, אמן. ותודה רבה, נמשיך, נתראה בהמשך. מתוקה, כמה את יפה. זה המחזיקים של שלומי פה, משהו כזה פה אחי. וואלה אחי, היינו באחוזה של... מה זה? יש פה קפלן. דומה מחטט. וואו. מה זה? יש לי מקל מצליח. מי היה שיש כל כך הרבה אנשים באזור בכלל? ולוגינג... זהו, אתה אומר להתפרק. אחי, אני הולך למילואים, כפרה עליך, למה אתה משחיר? למה הם משחירים? מה זה? זה היה אמא שלי. ראיתי... נשמע לכם. באמת, אתה? איתמר. בדוק איתמר. לא יודע הנדר שלו, אני ביקר לי באירועים. שעכשיו אני אמות אם זה אני. יצאנו קשר עין אפילו לרגע. שיהיה את הרגע. מלא ריקודים שם. זונה! הנה עוד אחד שם משמאל למעלה. אחי, מאיפה היא באה פתאום? אחי, הראש שלו לא ראו אותו, הייתה מאחורי סצנה. וואלה, אני תיעדתי את זה לחלוטין, אחי. אתה כמעט הדריסת פרה שהיית חולה. עריפת ראש, אחי, אתה כבר דריסה. לא יודע מה קורה לה, אחי. אחי, עכשיו, מה האוטובוס הזה מוריד אותה, אחי? מה הוא עושה, אחי? מאיזה אוטובוס בכלל יורד מפה? what the fuck? וואי. אוטובוס, אחי, קורה הרבה האמת. The bus. מה, היה אירוע למעלה? כולם הלכו לראות את השקיעה, אחי. מתי עברנו את מצפה איתן? סגרו אותו? לא ראיתי בכלל את הפנייה אליו. אני לא שמת לב, אחי. לא, הסתכלתי כל הזמן. האמת שהיינו פה? וואו, נוסטלגי. לא, היינו פה ממש לפני שביעי. נוסטלגי. נכון. עם עומרי. אני לא זוכר. איתמר, אתה גם היית. אני הייתי. כן.
זה כן הקו של הים, אחי, זה הקו של הים. תסתכל, אחי, זה הקו של הים, אחי. תסתכל רגע, בלי... הנה, אני אומר לך. בלי צד שמאל, אחי, זה הקו זה פשוט לא הגיוני, כי זה הר, אחי. נכון. אחי, נעלמה לגמרי, זהו. היא פשוט... מה הבעיה, אחי? אתה רואה את הים מאחורי ההר, אתה על הר יותר גבוה מההר ההוא. אתה רואה מאחוריו? לא כזה הרבה, אבל עדיין מספיק בשביל לראות את הים מאחוריו. כן, אבל זה בוודאות לא ים, זה קו עננים. אתה ממשיך. הים לא שמה מרחף בשמיים. תסתכל שנייה, לא איפה שהשמש. אני מבין מה אתה אומר. לא יודע. אני חושב שזה הים. אני חושב שזה... זה עכשיו... זה הים, אחי. זה עכשיו הוכחה לסימולציה, אין פה ים, אחי. מה זה היה הדבר הזה, אחי? נעלמה, אחי, כאילו נגמר הזמן פשוט. אתה רוצה להתחיל להניע דברים? אנחנו עושים פקה, אין לי לא? כוסות, אבל תקשיבו. מה, אתה סתום? יש לי 2 כוסות. אבל יש בירות, כאילו, בתכלס. יש 2 כוסות, יש לי. אני רוצה גם... יכלו להביא בתחנת דלק. כן, אחי, היית אומר. שאלתי גם אם אתה צריך משהו בפקה. זה לבקש מהבחור שם 2 כוסות. גם שאלתי אותך אם אתה צריך משהו בפקה. כששאלת, ברור לא שאלת האם אני צריך 2 כוסות, אחי. נו, אם אני צריך לקנות משהו. אחי, שאלתי, אתה צריך משהו לפקה קפה במפורש, אחי, יותר ברור מזה? אין יותר ברור מזה, אחי. אתה תשתה. אתה צריך משהו לפקה קפה? כן, אחי, חסר לי כוסות, אחי. כן, מביא כוסות, סבבה. לך תן. הנה הכיס טבק שנאבד לה. יואו, אתם לא מבינים את מי ישיבה כל העולם. יואו, היא רבה חצי בסיס. וואי, מצחיק. וואי, אני זוכר, היא סיפרה את זה אפילו לי, אני זוכר שהיא דיברה על זה. טוב, וואי, כן, אני זוכר מזה משהו. אחי, זה חודש, לא יודע מתי פתחתי אותו, אחי, שנים, אחי, חודשיים. חודש וחצי. שנים, אחי, חודשיים. ברור שלא שנים. אלוף, אחי. אמר איזה יופי. אחלה רומן, אחי. יעני, באו פתחו פקל. רומן. רומן. חיים? אחי, לפני שבועיים, אחי. הייתי בטבריה, אחי, לפני חודש, הייתי בחול, אחי, לפני 3 חודשים. אוי ואבוי. שים את זה נתן, איפה הזה? עשיתי לעצמי חור בג'ינס עכשיו. רומבך שלי. ביט וויל. והגיע סופו של ולוג. נתן. מור. נעלה. מקווה שנהניתם, תודה שצפיתם ויאללה ביי.